אחד מגדולי הצדיקים, רבי משה דוודוולי, כותב בספרו, כותב יסוד מאוד גדול. הוא אומר שלפני הגאולה יהיה ניסיון מאוד גדול של פחד. אבל, אומר הרמ"א דוולי, שהקדוש ברוך הוא גם יאיר אור של ביטחון בלב האדם, שכל הניסיון הוא ניסיון של פחד, אבל והקדוש ברוך הוא ישמור עלינו. זאת אומרת שיש שתי הנהגות. אחד, יש הנהגה של פחד. רבים עומדים עלינו לחלותנו, מכל הצדדים, מכל הכיוונים. אבל, בד בבד, הקדוש ברוך הוא מאיר אור של ביטחון בלב האדם, שלא יקרה לנו שום דבר, והקדוש ברוך הוא ישמור עלינו. כיצד אנחנו זוכים להרגיש ולהאיר בתוכנו את הביטחון הזה? אומר הרמ"א דוולי, ככל שאדם יותר פונה לקדוש ברוך הוא בדיבורים פשוטים, לא צריך עכשיו כוונות גדולות ולהיות צדיק גדול, פשוט לדבר עם הקדוש ברוך הוא. רבנו אומר על זה, האמנתי כי אדבר. ככל שאני מדבר יותר עם הקדוש ברוך הוא, מאיר בתוכי יותר האמונה. כך רבנו מפרש את הפסוק, האמנתי כי אדבר. על ידי הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, אם זה דיבור כאשר ידבר איש עם רעהו מתוך הלב, אם כאשר קוראים תהילים, תיקון הכללי, לא משנה מה, העיקר זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. על ידי הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו מרגישים, ממשיכים לתוך הלב שלנו את הרגשת הביטחון. וכשאנחנו מרגישים את הביטחון, אנחנו מתגברים על כל הפחדים. כי אומר הרמ"א דוולי, עיקר הניסיון שיהיה בדור האחרון, זה מצד אחד, יתעוררו פחדים מאוד גדולים, מצד שיהיה איומים מאוד גדולים, מצד שני, יהיה הרגשה של ביטחון בלב, בורא עולם לא עוזב אותנו והוא שומר עלינו. כדי להמשיך את זה, על ידי הבחינה, האמנתי כי ידבר. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.